משדרג את עצמו, מרומם את עצמו, הגם שהביאו אותו ממקום תחתית העשייה. הכל איך האדם מתנהג בעבודת השם. יצא מכאן רבותיי, שצריך האדם מאוד להשתדל בעבודת השם בכל כוחו. רב עונה עשה חשבון נפש. שאל את עצמו, בונה, למה בא לי 400 חביות יין הלך לי? כסף אני נותן בשפע, לא התקמצנתי. יד שלי לא הייתה סגורה. פתוח תפתח את ידיך לא תקמוץ. איך אמרו? פתוח תפתח למה? פותח את היד, רואה יש כאלה מיליונרים, יש כאלה עניים, יש כאלה ככה, במצב פחות טוב, יש כאלה עוד מעט מתים. אתה רואה את זה ככה? היום צריך לעשות ככה, 4 מתים ואחד מיליונר, לקחת את הכסף של כולם. אבל זה היה הפעם, זה ככה אמר התורה פתוח תפתח, נתון תיתן, ענק תעניק, תיתן, תיתן, תיתן. הגמרא אומרת, השכינה, הנאמר עליה, פותח את ידיך. היא פותחת את הידיים, אתה פותח למטה, פותחים למעלה, אתה סוגר למטה, סוגרים למעלה. השם צילך על יד ימיניך, איך היד מתנהגת, הצל מתנהג לפי היד. אותו דבר, אצל עשיו הרשע כתוב על עיתני נע מן האדום האדום הזה. אני פותח את הפה, אתה מכניס בפנים, שהקליפה שואבת, רק לוקחת. הקליפה רק לוקחת, אבל הקדושה רק נותנת. הקדושה פותח את ידיך. נותנת לאחרים, אבל הקליפה רק לוקחת מאחרים. ואתה תזהה את עצמך אם אתה מצד הקדושה או מצד הקליפה, וצריך אדם מאוד לעבוד על עצמו. רב עונה נתן, אמר, השם שולח, מה זה כסף הולך איתי לעולם האמת, כמו הגמרא אומרת בבא בתרא י"א על אומבז, שעלה לשולחן וקיבל את המלוכה, את הכס, שם על עצמו את הכתר, פתח את כל האוצרות של ההורים שלו. ההורים, הסבים, סבתות, כולם 9 דורות אחורה. פתח, יהלומים, מזמרגדים, אבנים טובות, חילק לבתי כנסיות, לבתי מדרשות, למסכנים, לאלמנות, ליתומים, לאומללים, לנכים, כל מי שהיה צריך נתן. אמרו לו, אדוני המלך, מה אתה עושה? אבותיך שמרו ואתה מבזבז, אבותיך כנסו ואתה מפזר? אמר להם, אבותיי כנסו לאחרים, אני כונס לעצמי. אבותיי כנסו במקום שהיד שולטת, אני כונס לעצמי במקום שאין היד שולטת. אבותיי כנסו בעולם הזה ואני כונס לעצמי לעולם הבא. אדם בכתיב לוקח נפשות חכם. מי חכם? מי שלוקח את כל מה שיש לו, בחוכמה כמובן, אמרתי לו יותר מחומש, צריך גם להיות מבוקר, אבל מי שלוקח את כל מה שהוא יכול, מעביר את זה לעולם האמת. וזה מה שעשה רב עונה. הרבה מהכספים שלו נתן, אז כסף אין לי בעיה. אולי הייתי מדבר בית הכנסת? לא מדבר בית כנסת. חס ושלום, קוף למד א' עמוד ב' מסכת זוהר פרשת תרומה. אלמן דמשתאי בבית כנשתא, דעת לחלקה ואלאה לישראל. מי מדבר בית כנסת? תן לו חלק באלוקי ישראל. ורמרן כותב בקוף חב ד' סעיף ז' בשולחן ערוך אור החיים, ומי שמדבר בחזרת השץ, גוערים בו. הגבאי, היה רואה מישהו מדבר, היה עושה לו מום. היום הגבאי עושה מום, ההוא זה לא מום, הגבאי זה מה שהיה פעם, פעם היה עולם מתוקן. נדבר איתכם כשאני עוד הייתי ילד קטן, זה 50-60 שנה. אבל היום העולם ביש, נערים פני זקנים ילבינו. ממצאת מסכת סוטה, צדיק ז' מסכת סנהדרין. נערים פני זקנים ילבינו, זה העולם, ככה תעשה. המדבר בית כנסת, חס ושלום, אבונה אומר על עצמו, אני לא מדבר בבית כנסת. אולי מסתכל נשים. זה כנף שלא צריך, בגמרא אומרת דף ח' עמוד א' מסכת סוטה, יצר הרע שולט אלו ממה שאין עברות. מי לנו יותר גדול מיוסף הצדיק שהממזרתה של פוטיפר ניסתה להפיל אותו, כמה דיברנו על זה בימי השובבים. בגדים שהלבישה לו שחרית לא הלבישה לו ערבית פעמיים בשס, למדבר סוטה למדהי יומה, הייתה מחליפה את הבגדים ולא הייתה מסתכלת עליו. היה אומר משהו לא בסדר איתו, והייתה יפה. מדרש אומר כל הרואה אשת פוטיפר מריק קרי במקום רק מאיך שהיא נראית. לא איזה אחת אין לגוף ולא דמות הגוף, ומרפסות לא חוקיות, בנייה לא חוקית. לא, הייתה יפה, כמו איזה אחד דיבר איתי. עושה לי הרב, פתאום מדבר איתי נכון שומע את זה, פתאום עושה רואה שומע ישראל, אמרתי לו מה קרה, מה שומע ישראל? אומר לי פריצות, פריצות. פתאום אני רואה, עוברת אחת, איזה חביב ולא בריך. מה עוברת שם? אני אומר לה, אתה לא מתבייש על זה אתה עושה לנו שאתה שומע את העיניים שלך? זה מצווה, תסתכל עליה עכשיו. תסתכל עליה עכשיו, זה מצווה, אל תשחק אותה כאילו אתה שומר. או שהיה אחד בניו יורק, מדבר איתי עכשיו הלכות שבת, ועברה איזה אחת אשת פוטיפר. אז הוא מדבר איתי, בתוך כדי, הוא אומר, הרב, אז אתה מבין, אני לא מבין, אני חושב שזה מלחמת מיאוס. אז מיאוס, אני חושב שזה מלחמת מיאוס, הרב, זה מלחמת מיאוס. אמרתי לו, מיאוס, מה אתה עושה? סלימה לא תקרה לך. אמרתי לו, אני מכה את היצר הרע שלך.
אתה לא מתבייש, מסתכל על בחורות עוד ליד הרב, אז מה נשאר? הוא אומר לי, מה אני אעשה הרב? יצא רע אש, כמו בא אליי איזה זקן אחד בניו יורק. אני מדבר איתכם על בחור בן איזה 63, 64, בא אליי עושה לי, הרב, איזה יצא רע אש! אמרתי לו, איזה יצא רע סבא ג'פטו, איזה יצא רע! אתה בן 63, הגמרא אומרת בקוף י' ג' מסכת פסחים שלושה אין הדעת סובלתם, אחד מהם זקן מנאף. מילא צעיר מנאף, גם חרם עליו שהוא ייתן את הדין על זה בסוף. דף י' ט' מסכת עבודה זרה, הגמרא אומרת שמה, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, אשרי האיש בהיותו איש, שהוא צעיר והוא מביא לה הקדוש ברוך הוא מתנת העיניים שלו כך, מביא לה הקדוש ברוך הוא מתנת הפה שלו כך, אני לא מדבר לשון הרע, קח את האוזניים, לא, מביא לו את זה מתנה. זוהר כותב אין מתנה יותר גדולה להביא לקודש המריחו, שהוא מלך שהכל שלו, מאשר את היצר הרע, תיקח. אבל אתה זקן חצי יר, חצי רגל בקבר, אתה עוד בא אליי לבית כנסת, הוא אומר לי בניו יורק, איזה יצר הרע, סבודה סבא, איזה יצר הרע הולך למושב זקנים, הוא הודה, הוא הולך למושב זקנים, אתה אומר לי יצר הרע, אבל היום אין בעיה, גם זקנים, יש זקנים מנעפים היום, יש היום כדורים, קח לך סמים, הוא אמר, ראי, הוא ציווה ואמר, זהו, הבנת? ככה זה עובד. לכן, אם אדם רוצה להיות עבד השם, תעבוד, תעבוד, צריך עבודה, תעשה ביקורת עצמית, ההנחית המודמת בבא בתרא. הגמרא אומרת שם, אדם מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. תבדוק את עצמך, תבדוק, תעשה מראה לחושבנה. בואו חשבון, הנה פרשת חוקת נגמר. כתוב שם, בואו חשבון, ותיבנה ותיכונה ניר סיחון. הגמרא דורשת, בואו חשבון, בבא בתרא הלכת ב'. בואו נחשב חשבונו של עולם. אם שווה לנו להסתכל על בחורות, לא שווה לנו להסתכל, שווה לנו לבטל תורה, תחשבן עם עצמך, תבדוק את עצמך מה קורה איתך, למה בא לך הצרות. ככה היה רב אומנה איש אמת, ובדק את עצמו, בכסף הוא אומר אני בסדר, ולהפריש לתלמידי חכמים, נותן, דבר בית כנסת חד ושלום, איך שנכנס לדלת, לא מוציא עגל בבית הכנסת. רבנו הארי אפילו מוסר לא היה נותן בבית הכנסת, כדי שלא חס ושלום יבואו מכאן וידברו דברי חולין. מוסר לא היה נותן בבית הכנסת. חמור מאוד, בית כנסת מקדש מעט, דף חפתת מסכת מעילה, והביא להם מקדש מעט. אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות של בבבל, שעתיד הקדוש ברוך הוא לעוקרן ולטעת אותם בארץ ישראל. יש כאן מעט מבית המקדש, לא סתם זה נקרא מעט. הזוהר כותב שהיה בית מקדש קיים, התפוצץ המקדש, וכל מקום שנפל אבן, שם נפנה בית כנסת. כנראה שאצל התימנים נפל הרבה אבנים. גברים, יש להם המון בתי כנסיות. כל תימנים פה לבית ובית כנסת מאחורה. איך אמר לי איזה אחד, הרב, אל תזלזל בתימנים. אמרתי לו, מה יש? מה? אני לא מזלזל בתימנים, יש לי משהו עם התימנים. שוברים כל עמך ישראל, העדה כולם קדושים ובתוכם הוויה, אני יש לי איזה משהו. הוא אומר לי, המלאכים שבאו לאברהם אבינו היו תימנים. אמרתי לו, מה? המלאכים שבאו לאברהם אבינו היו תימנים? בסדר, כן. אמרתי לו, איפה כתוב בפסוק שהם היו תימנים? הוא אומר לי, מה אברהם אבינו עשה להם לאכול? אמרתי לו, מה הוא עשה להם לאכול? זה לי כתוב פת לחם. אמרתי לו, נו, איך פת לחם זה תימני? הוא אומר לי, פת רשתם עוד פיתה תימנית. אמרתי לו, מה אתה אומר? ומה זה לחם? הוא אומר לי, לחוך חילבה מרק. אמרתי לו, לחם רשתם עוד לחוך חילבה מרק? הוא עושה לי, כן. אמרתי לו, לא, המלאכים היו עיראקים. אמרתי לי, איפה אתה מביא עיראקים? אמרתי לו, פת, ראשי תיבות, פלאוט ביט. הנה, עשו היו עיראקים. אומר לי, ולחם? אמרתי לו, לחם, ראשי תיבות, לחמג'ין, חריימה, מוסלטה. הוא אומר לי, אבל לחמג'ין, חריימה, מוסלטה, זה לא של העיראקים. אמרתי לו, אנחנו לא גזענים, אנחנו אוכלים של כולם, אין להם בעיה. אתם גזענים. בא אליי תימני אחד, אומר לי, הרב, חילבה, ראשי תיבות, חייבים לשים במרק התימני. אמרתי לו, לא, חילבי ראשי תיבות חייבים לברוח בגלל הריח. ויש להם ריח, ניחוח. שכן אחד עולה במדרגות, אתה יודע שהוא עלה במדרגות. הוא מביא, משאיר אחריו שובן כזה של ריח שהזבובים נופלים. אבל על כל פנים, אתה לומד מכאן כמה אדם צריך לעשות עם עצמו חשבון נפש. רב הוא נעשה חשבון נפש. כסף אני נותן. דבר בית כנסת, חס ושלום, בקדש מעט. נו, אולי אני לא, אולי לא שומר את העיניים שאני מסתכל בחורות, חס ושלום. חס ושלום לא מסתכל, רב עונה יודע שאירורי עבירה קשים מהעבירה כ"ט מסכת יומא, זוהר ויצא קי"ד עמוד ב', שהזוהר כותב שמה שאדם שמערער בעבירות מפסיד את הקדושה שלו. מה אני, זו לבבכם ולא תטורו אחרי לבבכם, י"ב ב' ברכות, זנו את העין, זה העיניים. סמך זין בירושלמי, מסכת ברכות. הגמרא אומרת שמה, עין רואה לב חומד כמעשה גומרים. הכי חמור העיניים, תיתן את העיניים, היה כדי שעה, איפה היה הקדושה שלך? על הדרך, בעיניים. שמה הקדושה שלך, נראה אותך גיבור חיל
שבא איזה אישה ואתה מוריד את הראש, מרן החיג'אב כותב שאותה שעה עת רצון באת ואביה הפרטיים שלך. עכשיו עוברת איזה בחורה, ואתה מוריד את הראש שהיא רצון שתזכיר אותי פרנסה, אומר זה מתקיים, תנסה את זה. אבל עוד הפעם, בחורה שזה יצר הרע, לא איזה בחורה שזה יצר הטוב. אני מדבר על בחורה יצר הרע. אתה מוריד את הראש, ככה יתקיים. הוא כותב שהמרן החיג'אב, הזכרתי את זה כבר בכמה דרשות, שהוא אומר שאם אתה ראית אותה כבר ומפחד שיצא ממך טיפות לבטלה, תירק. וכיוון שירקת מלמעלה, אתה לא תירק מלמטה. זה ברית הלשון, זה ברית המאור. שתיהן בריתות מחוברות בצד אחד, שתיהן יורקים, תירק מלמעלה, לא תירק מלמטה, זה סגולה, הוא אומר. עברתי את זה במיאמי, לקהילה שלי, פתאום אני רואה כולם טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו. בכל מקום, רוב שיש שם, מיאמי יושבת על פתחה של גיהנם, אז את הכל שמע טומאה, אשת פוטיפר שם, יש עשר אשת פוטיפר שם. אשת פוטיפר לא הייתה מכוערת, הייתה יפה, קרוע, אותה סוליקה, מרוקנה, מרוקנת, דיאנה הייתה. והיא הייתה יפה, בכל זאת לא הסתכל. רב עונה אמר, לא מסתכל. אז רב עונה לא ידע מה הוא עושה. נכנסו אצלו חכמים, אמרו לו, יעיין מר במילה. אמר להם, מה זה? אמרו לו, למה נחמיץ לך 400 חביות של יין? יעיין מר במילה, יעשה חשבון נפש. אמר להם, אתם חושדים אותי? אני עשיתי כבר חשבון נפש. אין לי בעיות עם כסף, אין לי בעיות עם בית כנסת, אין לי בעיות עם נשים, אין לי בעיות עם גברים, כל שכן. אין לי בעיות, אין לי שום בעיות, לא עשיתי שום דבר. אמרו לו, וכי חשית קודשה ברוך הוא דעמי דילה ולעלילה? למה מה, אז אתה חושב את הקדוש ברוך הוא סתם? אין לך שרבה מאוד חביות של יין, הלכו לאיבוד. הלך, כל הכלכלה שלך, כל הגב הכלכלי, כל העתים לילדים, הכל הלך לרד לטמיון, כי סתם הקדוש ברוך הוא התגרה בך, מה זה מקרה? הלא הגמרא אומרת בט"ז במסכת בבא בתרא, שמא התחלף לך בין אויב לאיוב, שנתת על כל כך הרבה צרות, אומר איוב. והקדוש ברוך הוא משיב אותו, האיילה הזאת, השערה הזאת, הענן הזה, בין רגע לרגע לא התחלף לי, בין אויב לאיוב התחלף לי, הכל זה השגחה פרטית. ומי שיגיד שזה מקרה אכזר, אומר הרמב״ם. אם באה הצרה לציבור ומישהו בא ואומר מקרה, הרי זה דרך אכזריות. אין מקרה. אנחנו מושגחים בכל פרט. הגמרא אומרת בבא במסכת ערכים ט"ו, שאפילו הכניס את היד להוציא שקל, גם בסוף ברכות, והוציא חצי שקל, נקרא כבר יסורים. אז על שקל וחצי שקל יסורים, על 400 חביות יין שהחמיצו, זה לא יסורים, ריבון העולמים, זה לא יסורים בהשגחה? בטח השגחה. אמר להם, אז תגידו לי, מה שמעתם עליי? אני עשיתי חשבון נפש, לא מוצא. תגידו לי, הוכח תכריח את עמיתך ולא תיסע עליו חטא. אוהב תוכחות חיים. מי שאוהב תוכחות, יזכה לחיים. אמרו לו, שמע, האמת לא נעים לי כל כך לומר, אבל שמענו. אמרו לו, מה שמעתם? שמע, מדברים. החבר'ה, מדברים עליך. מדברים? מה, אתם קיבלתם עליי לשון הרע? לא לשון הרע, אבל שמע, יש דיבורים עליך. אז שוק, מדברים עליך. אמר להם, מה? תגידו לי. אמרו לו, שמענו עליך שאתה לא נותן להריס תזמורות. היה לו שדה, והוא את הפירות חילק עם ההריס. היינו פועל שלו, שהוא הביא אותו לחלוק איתו חצי חצי. את הפירות אתה מחלק איתו חצי חצי, אבל תזמורות אתה לא מחלק איתו חצי חצי. אתה צריך לחלק איתו גם תזמורות. אמר להם, והוא גונב בנו. הוא בעצמו גונב לי! במקום שאביא לי את התפוקה של כל השדה של הפירות, לוקח 20%, 30%, שם אצלו במחסנים, מביא לי 70%, אומר לי, שוב, זה ה-100%, עכשיו בוא תחלוק איתי את זה. אז הוא גונב ממני, ואני מעלים, ואני רואה הכל במצלמות, בוא תראה, הנה, בוא תראו אתמול. בוא תראו מה הוא עושה פה, בוא תראו איך הוא מעביר, בוא תראו את המסעיות שלו, בוא תראה איך הוא מביא את זה, מה הוא עושה? ואחר כך עוד יושב מבסוט לו עם הזה גרוען, מה זה? אמרו לו, היינו דאמרין שבתר טעמה גני והיא טעמה גנוב. יעני, הגונב בגנב פטור, אתה מרגיש מעצמך טוב. אומרת הגמרא, קיבל על עצמו שייתן לו מהיום תזמורות? אומרת הגמרא, תנא, נעשה לו נס לכל היין שהחמיץ חזר להיות יין. נס. ויש מי שאומר שעלה מחירי החומץ כמו יין מחר אותם. אומר הרמק, מכאן תלמד שאם באה עליך צרה, תפשפש במעשים. ובאיזה מעשים צריך לפשפש? במעשים שדומים למכה. הוא לא נתן
כסף להריס את הזמורות, אז הוא נפגע בזמורות, בכסף. וככה אתה תדע, למה אם לא, איך אנחנו נדע מה, מה צריך לפשפש? אין בנו מיתום מכף רגל ועד ראש. איך שאתה קם בבוקר, לא עשיתי את זה, כן אמרתי את זה, לא אמרתי תיקון חצות, ואם אמרתי זה היה בלי כוונה, ואם התכוונתי לא בכיתי, ואם... אפשר לתפוס אותנו בכל רגע. אז איך הגמרא אומרת, רואה אדם יסורים באים עליו לפשפש במעשיו? איך אני אדע מה לפשפש במעשיו? אומר הרמ"ק, באותו עניין, באותו נושא, באותו הפרק, שמה שבא לך הצרה, שמה אתה צריך לפשפש. הוא בא לו הצרה עם הזמורות, עם היין, עם הכסף, בגלל שהוא חטא להריס שלו עם הכסף. אדם פוגם את העיניים שלו, הוא לא יאבד 100 שקל. יקב לו העיניים. אדם פוגם במחשבה שלו, לא יקב לו הרגל, יקב לו הראש. איפה ששם ושם אתה צריך לתת את המחשבה. ולכן רבותיי, כל זה גם בכללות האומה. סגר לנו את הפיות שלנו עם פלסטרים, דור פני הדור כפני הכלם. סגר לנו את הפיות, תדע לכם, זה בגלל הפה שלנו מדבר, בלי סוף שטויות מדבר. פותחים את הפה אחד על השני. סגרת בתי כנסת, סגרת בתי מדרש, כי לא מכבדים בתי כנסת ובתי מדרש. הרחיק אותנו אחד מהשני, מפחדים. כן, אדם משתעל, כולם עליו, יש מה ישראל. מה זה? אפילו להשתעל אי אפשר כבר היום. למה הרחיק אותנו? כי אנחנו לא אוהבים אחד את השני, לא מוכירים אחד את השני. לכן רבותיי, צריך אדם להיות חכם וללמוד מכל המציאות, מכל מה שקורה איתנו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו כל הזמן, רק אנחנו פסחים, מילמים, חירשים, גדמים, לא מבינים איך לאכול את כל האותות האלה. הייתי שמח עוד להשתעשע איתכם מדברי תורה על תם הזמן, ואני כבר גם ככה מאחל לדרשה הבאה, אבל בכל מקום, רבותיי, הספרים למטה, כדאי לכם לנצל אותם, כי זה כבר ממש אחרונים, לא נשאר הרבה. שו"ת מרכבות ארגמן, גם יש שם את הכל, מה שיש, תחטפו, וגם את הספר מעשה מרכבה ומרכבות קודש, איך מביאים ילדים לעולם, תשיגו את זה. תיקחו שתיים, אתה ואשתך, תלמדו עם זה אחד על אחד, כדאי לקרוא את זה, בסוף הספר יש שם קיצורים של כל הספר. ו-USB, יש USB עם למעלה מ-500 שיעורי תורה שלנו בהלכה, בהגדה, בקבלה, מה קורה אחרי המוות, גלגולים, גן עדן, גיהינם, הכל הבאתי שם, פרשיות שבוע, מוסר, פרקי אבות, הכל נמצא שם ב-USB, אפשר להשיג את הכל למטה, קדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישורות ונחמות, אנא תתרחקו ממני, בבקשה, וגם מעצמכם, אל תעשו crowded, לא התקהלות. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות וישועות ונחמות. אני מברך כבר את כל הקהל כבר עכשיו. לא צריך לבקש אישי, ברכות אישיות. כולם ברוכים בזה. חיים טובים ומאושרים לכולם. אביך היה מן הקשר המרצה, קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ובעלי תורה מצוות שמרד לנו חפש מעצות, זה תורה ויעדיר. תודה רבה. אמן, להצטרץ עם הספרים והחינוכים, כל טוב. הרב יכול לחתום.